בר רפאלי. ירדן. פנטזיה. מחנה פנטזיה 2013. בר רפאלי. ירדן. פנטזיה. יולו. וואי אחי, הולך להיות גדול. שבט יעד אח, כולנו פה יוצאים לפמיליה, חניכים פדופיליה, שוב על בוז גיטר, ג'ינגל מהלב, ג'ינגל עם לוב, שי שמן גם דוב. חושב שאתה גבר, תחשוב וקוב, אחד כמוך, נראה מלוב. שבט קטן, נוסע, חלוב, רוצה להיות חופשי לאהוב כמו זבוב. גטל קר מרביצים פה. אחד לשני הם מציצים בו. נבי במן שנרגיש כמו שף, אחרי האוכל מרחף, לעד קפוץ נעדה בכיף, כשזה יגרום לי להתעייף, אזכור שבט יהודה זייף. טוסיק זייף. רותם קריאף. נקפות בגובה נוכל לעשות נפלו אחוז שילינג. נגדיל לגובה נוכל יאללה, סתמו, בואו נחזור לפזמון, יאללה. לא מפחד! זה אחלה פזמון! נותן קצב! שובל גברים! סופרים 3! נותנים בראש! אחש וראש! שותים תירוש! שוחים כמו מוש של לבד! נותנים בראש! מחנק! אבו גוש! רונה נכנס! שמים יש לי קקי. דתוקתו. ניתוקידו! דתוקתו. דוקמדו. דוקצ'יקי. דיברוקיצ'ה. אבי. יהו יקי. אחי. שובל בולזה! יואו קפיץ! פזמון שני! רפרזנט! שובל בוס! לפנטז! הוא מאנטז! שוכב עם עז! נהפך לגייז! חוטף איידס! נותנים בראש! נותנים בראש! אבו גוש! אחש וראש! דין ותלי 1, 2, 3! סופרים 3! רונה נכנס! רונה נכנס! רונה נכנס! אין לי כבר קקי. עתיתי. אין לי כבר קקי. עתיתי. שמים יש לי קקי.